בוא תשיר איה מרגמות. בוא אליי, תשיר היום יום הולדת. תיזהר שלא ייפול לך על הראש. אבל אני לא רואה אותך. הנה עכשיו. גיא, תסתכל אליי. גיא, תשיר היום יום הולדת. גיא, תשיר אוי המרגמות. אני לא שומעת. גיא, נו תשיר אוי המרגמות. לא שומעת אותך. תספור 1, 2, 3. טוב, להתראות.